אחרי המשחק של הפועל תל אביב, איך הצלחת להרים את החבר'ה, איך עבר השבוע? אין ספק המשחק לא טוב והתחושות בהתאם. אבל אנחנו מבינים שאין לנו פה זמן להתאבל או עושים להסיק את המסקנות מה שהיה. לשפר את הדברים ולהיות מוכנים כבר למשחק מול אשדוד. אין לנו יותר מדי זמן פה להתעסק במה שהיה. גיא, איך אתה חווית את השבוע? היו לא מעט ביקורות. איך אתה רואה את זה? בספורט בכלל תמיד יהיו ביקורות שמפסידים ועם מחמאות שמנצחים. זה דבר טבעי, זה דבר לגיטימי. ובאמת לא התעסקתי והתעסקתי במה שלא שום, מה שאומרים. אתה יודע, המשחק הזה מול אשדוד, מצד אחד קיבלתם תבוסה לא קלה, ניצחון על אשדוד, מצד שני, אתה יודע, די ישכיח את זה לפחות מבחינת נקודות. כמו שהיום לא זוכרים ששחקנו טוב בגביע המדינה מול מכבי נתניה, או שחקנו טוב מול מכבי תל אביב, או שניצחנו את קריית שמונה, או שניצחנו את סכנין, כך לא יזכרו מה היה במשחק הזה, במידה שננצח במשחק הבא. אתה מצליח להבין מה לא עבד באותו משחק? אני מבין במדויק מה לא עבד במשחק.